שלום לכולם, בסרטון זה אני רוצה להראות לכם איך אפשר עם פאוור של בלבד, בלי שום כלים נוספים, פשוט לשלוף את הסיסמה של היוזר הזה. היוזר הזה מריץ סרוויס מסוים, ולא חשוב לי איזה סרוויס, העיקר שיש איזושהי תוכנה במחשב שלי, איזשהו סרוויס שמופעל עם היוזר הזה, כי מנהל רשת נכנס לתוך הסרוויס הזה, לחץ פה לוגון והכניס שם וסיסמה של היוזר שאיתו יעבוד האקזה של הסרוויס, השירות הזה ש... רץ ברקע. במקרה הזה זה SQL. זה יכול להיות כל סרוויס אחר. הסיסמה הזאת שמורה בתוך רג'יסטרי. אמנם מייקרוסופט מנסים להרביא את הסיסמה הזאת, אבל מצאתי אתר אינטרנט של בחור שהצליח לבנות פאוור של פשוט ששולף לי את הסיסמה של הסרוויס הזה. לקחתי את הסקריפט שלו, עשיתי ככה, סימנתי את הכל, עשיתי על זה קופי, העתקתי את זה לשולחן העבודה שלי לקובץ 1.txt, הנה זה כאן, copy paste הכי פשוט, וזאת השורה האחרונה שלו, בלי להבין יותר מדי בסקריפט הזה, אני מפעיל אותו על המחשב, רק לפני שאני מפעיל אותו אני עושה פה real time protection off, מנתק את האנטיווירוס, כי הוא חושב שזה וירוס, למרות שזה לא, אפשר למצוא בדיוק איזה מילה פה מפריעה לו, אני יכול לעשות פה open ולהכניס לו עוד איזשהו רווח, משהו, הוא כבר לא יזהה שיש פה בעיה, אני לא יודע בדיוק איזה מילה פה בסקריפט, סקריפט מפריע לו, אבל אפשר לעבוד על אנטיווירוס. זה די פשוט, אין לי עכשיו כוח לזה, אני פשוט מנתק אותו, ומראה לכם דבר אחד פשוט, שהסיסמה של היוזר הזה שמורה ברג'יסטרי, ויש דרך להוציא את זה. דרך יחסית פשוטה, אנחנו לוחצים right click על הסקריפט, run in PowerShell, הוא מפעיל לי את הסקריפט, והוא שואל אותי איזה אקאונט, איזה סיסמאות אני רוצה, יש לי רק פה יוזר אחד, בסרוויסים, אני עושה